הגעתם ליום ההמראה. עברתם את כל סדרת האישורים והבדיקות והכל מוכן. במרכז השיטה ההתרגשות בשיאה ומתחילה הספירה לאחור. 10, 9, 8, 3, 1, ואחרי כמה שניות, פיצוץ. הטיל התפוצץ באוויר, ואיתו כעשור של עבודה קשה של טכנאים, מהנדסים, מהנדסי מערכת, אנשי תוכנה ועוד. והחלק הכי נורא הוא כשמגלים את מקור התקלה. באג קטן שהתחבא לו בין אלפי שורות קוד. זהו הסיוט של כל חברה, וזה בדיוק מה שקרה לאריאן 5, הטיל הצרפתי, בשנת 1996. אבל דבר אחד טוב יצא מזה. פותח כלי בשם פוליספייס, אשר נועד לאתר ולזהות באגים בקוד C או C++, והוא עושה את זה בצורה סטטית לחלוטין, על ידי שימוש בשיטות פורמליות. כלומר, לא על ידי הרצה של הקוד, אלא על ידי ניתוח שלו בצורה סטטית. בשנים האחרונות, מערכות התוכנה הפכות להיות יותר ויותר סבוכות עם התקדמות העולם לקדמה טכנולוגית שלא נראתה בעבר. פוליספייס מאפשרת למהנדסים לפתח מערכות מבוססות C או C++ וגם ADA באופן בטוח, מאובטח ותואם את הסטנדרטים בתעשייה. אז איך פוליספייס עוזר לכם? קודם כל, בזיהוי שגיאות שעלולות לצוץ בזמן אמת, כלומר real-time errors. מאפשר לוודא עמידה בסטנדרטים של קידוד כמו AutoSAR או מזרסי, מאפשר לוודא עמידה בסטנדרטים של בטיחות לסייבר, כמו CW או CERT-C14. תצוגה של מדדי איכות הקוד בדשבורד שמתעדכן לאורך כל חיי הפרויקט, ומתחבר כמובן למערכות ל-Continuous Integration שנמצאות אצלכם בארגון. ולבסוף, בנושא של בחינת הקוד לעמידה בתקני בטיחות הדרושים לרישוי המערכת, כמו שנדרש על ידי DO, IEC או ISO. וכל זה רק על קצה המזלג. פוליספייס הינו פתרון שניתן ורצוי לאמץ לאורך כל שלבי הפיתוח ולוודא את בטיחות הקוד שלכם בכדי להימנע מסוג זה של תקלות בזמן הסיגור שלכם. רוצים לדעת עוד? צירפנו לכם לינקים למטה.